השם דיוואן זה ישיבה ביחד. סאז זה כלי טורקי, כמו שזה האופי של כלי גם, שמנגנים איתו הרבה אנשים ביחד. קוראים לי יוחאי ברק, אני ממושב יודפת בגליל. יש לי הרכב שנקרא דיוואן סאז. הרכב שהתחיל בתור דיוואן, ישיבות של מוזיקאים, בייחוד בתלמידים מתקדמים, שגם כולל בתוכו הרבה מהשכנים שלנו, ערבים, מוסלמים ונוצרים. גם נגן מאיראן, זה מהרכב הרבה תרבויות ודתות. לובנה סלאמה מביאה את ההשפעות בעולם הערבי-נוצרי ובכלל מהעולם של כולתום. احنا على المسرح من اكثر من واحد، من اكثر من لغه، من اكثر من دين، من اكثر من قوميه، والشيء اللي بوحدنا هو الموسيقى. زي الشيء اللي انا بآمن فيه، وان الموسيقى هي اكبر جسر لعبور اي مشكله. لا تهمليني مات الخطا مني صدر. ויש שילוב מעניין מאוד עם כל מיני, אני חושב שזה כל אחד מביא את ההרגשה ואת מה שהוא יש לו מהבית ולמד בחיים שלו. זה יכול לתרום להכיר אחד את השני את החיים ואת התרבות ואת מה שכל אחד יש לו ונולד איתו ומביא מהבית. הרכב דיוואן סאז בנוי מ9 נגנים. ההשפעות באות כל אחת מהנגן, מאיפה שהוא בא ומהמקורות שלו, השורשים שלו. ציפור אל-ראי, שירה טורקית ופיוטים. אודי בן כנען מנגן בלירה, מקריטים, כלים מקריטים ובסאז. מוחמד אבו ליל מעין מאהל מנגן על ירעול ועל המג'וויז. אייל לומן מנגן בקנון ובכלי הקשה מיודפת. מוחמד גדיר חמודי מביר אל-מכסור שר שירה ערבית בהשפעת השבטים הבדואים וכל דרך החיים שלו. וכל אחד מביא את ההשפעות שלו, ככה שנוצר איחוד תרבויות. המטרה היא ליצור משהו ביחד, להיות משהו ביחד יותר נכון, דיאלוג מוזיקלי, להרגיש בנוח אחד עם השני, לתת השראה אחד עם השני, לתת השראה לאנשים אחרים דרך היצירה שלנו והניגון שלנו. דוד מנחם הוא קורדי עיראקי לדוגמה, מביא את ההשפעות הקורדיות והעיראקיות וגם כמובן את עולם הפיוטים. שואף כמו עבד ישאף ליד רבו. רב קהילה בירושלים ועוסק בשיח בין דתי של שלום בין במיוחד שלושת הדתות, יהדות, נצרות ואסלאם. השילוב שלהם ביחד של הסאז ושל כלי ההקשה מגביהים אותך, מרימים לך גם את המחשבה אבל גם את הרגליים.
אחד הדברים שאנחנו מאוד מפוקסים עליו ומתכוונים אליו זה ליצור פסטיבל יותר ויותר גדול עם יותר ויותר משתתפים, דווקא דתיים, כמובן שלא דתיים גם, אבל דתיים שיבואו ויכבדו את המאורע ויכבדו אותנו ואנחנו נכבד אותם. ועל ידי הנוכחות שלהם זה סוג של השתתפות בדיאלוג המוזיקלי שקורה על הבמה. על הבמה גם כן, אנחנו הרבה אנשים מהרבה דתות ותרבויות וגם בקהל, וברגע שזה הופך להיות בצורה כזו, אז הדיאלוג המוזיקלי מתחזק ומתעצם ומתחיל לזהור, והוא גם יכול להשפיע גם על אנשים שרואים הרבה פעמים את כל מה שקורה פה בצבע אחד, לפחות לראות שקיימת עוד אפשרות ויש עוד צבעים ושיש עוד אפשרויות, זה המטרה שלנו.